שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-25 למאי ל-1 ביוני 2019, והיום מצטרף אליי שוב מיכאל אופק, אחד המורים שלי, המורה שלי לאסטרולוגיה העתיקה, מיכאל בעצם מתמחה באחיה, בוא נסגור פה את החלון, שיהיה לכם יותר שקט. סליחה, מיכאל מתמחה באחיה של טכניקות עתיקות בעצם, וגם במאגיה אסטרולוגית. והבאתי את מיכאל לדבר איתנו כאן גם על השבוע וגם קצת על מה זאת מאגיה אסטרולוגית. שלום מיכאל. שלום בועז. אז קודם כל תודה שאתה מצטרף, ושנית באמת בוא תספר לנו למה מאגיה אסטרולוגית בכלל זה נושא שהוא חשוב לאסטרולוגים ולאנשים רוחניים היום. טוב, אז קודם כל אני אתן איזושהי הגדרה מאוד מאוד כללית של מה זה המאגיה האסטרולוגית, בשונה מסוגים שונים של מאגיה. המאגיה האסטרולוגית, אפשר להגיד שהיא האומנות של יצירת התאמה או הלימה עם הגופים השמימיים. אנחנו יודעים שההתאמה והלימה הספציפית האישית של כל אחד, במידה מסוימת בא לידי ביטוי במפה האישית שלו. אבל מעבר לזה, בתור יצורים אורגניים על כדור הארץ, אנחנו תלויים במחזורים האלה, במיוחד הירח והשמש שהם מאוד מובהקים מבחינת ההשפעה על חיינו, וחלק מהמאגיה האסטרולוגית כפי שאני רואה אותה, או הדברים שאני מחלץ ממנה, שיותר קשורים לדעתי למסורת שמאנית עתיקה יותר, שהשפיעה על התרבויות האלה, זה ליצור חיבור חי במערכת יחסים חיה עם הגופים השמימיים, בצורה כזו שתייצר הרמוניה בחיים, הבריאות וריפוי של הרבה מאוד נקרא לזה, מהמרכיבים שהמפה האישית מראה, שיכולים להשתקף בעיות שונות בחיים, נקרא. אוקיי, קול. באופן רחב. בעצם, אני יודע שסדנאות כאלה לא מתקיימות הרבה. מתקיימות פעם ב, רק שבאמת יש איזשהו מצב בשמיים, שהוא מצב חזק במיוחד, ובאמת מתי אתם מקיימים את הסדנה ואיפה ולמה? כן, אנחנו מקיימים את הסדנה בסוף החודש, באזור בהר הנגב שם, ליד שדה בוקר. שתי לילות, ה-31 והראשון? כן, בין ה-31 והראשון זה שתי לילות. זה שתי לילות שבהם אנחנו גם נצפה בכוכבים, ונשתדל קצת להזיז את התיווך של האינטלקט, ולייצר יותר את החוויה הישירה. ובאמת בזמן הזה יש לנו צמידות מאוד יפה של הירח וונוס ומזל שור, כפי שאתה יודע, אולי מאזיניך לא יודעים, הירח בשור נחשב במזל ההתעלות שלו, וונוס נחשבת בביתה השממי, ביתה הלילי, הם שתיהם מאוד מאוד חזקים, והירח עוזר לתרגם את האור של וונוס, ככה מסורת ראתה את זה, ומאפשר נגישות יותר גבוהה, לאיכויות האלה. אז אנחנו נעשה עבודה של להיפתח אל האיכויות האלה, ובמידה מסוימת אפילו לקמע אותם, מלשון קמע. וואו. ממש לאובייקט שאיתו אנחנו ניקח איתנו, ועל ידי זה אנחנו נלמד את העקרונות של יצירת קמעות, שהן בפועל העקרונות של השתתפות מודעת, והורדה והולכה של הכוחות האסטרולוגיים לחיינו. יפה, ואני חושב שזאת נקודה סופר חשובה שאתה ככה נוגע בה עכשיו, שבעצם המטרה של המאגיה הזאת היא לאפשר לנו להיות יותר מקווננים אל המחזורים הגדולים. בהחלט. וכל מה שאנחנו עושים כחלק מהתורה הזאת, היא חלק מפעילות אחת גדולה שבאה להנגיש את אותה הפילוסופיה, את אותם הרעיונות, את אותו הרוח של מעלה כאן אל העולם מטה, אל הפעולות שלנו, אל העשייה שלנו, אל הדרך שבה אנחנו מפלסים את דרכנו בעולם הזה, והקמה מהבחינה הזאת, הוא כמו, אפשר אולי להמשיל אותו לאבן משחזת. אם אנחנו עליו,
כל פעם שאנחנו נזכרים בקמה הזה, הכוונה שלנו מושחזת, ואנחנו יכולים למשוך את עצמנו קדימה, לחתוך עם כוונתנו קדימה יותר חזק, ובצורה עוצמתית בעצם אל אותן המטרות שאנחנו רוצים להגשים. כן, כן. הרעיון של הקמה, אתה יודע, כחלק מהרעיון המאגי, זה רעיון של היכולת שלנו לא רק להיות מושפעים כאילו בצורה פסיבית, אלא להיות משתתפים, וחלק מזה זה היכולת שלנו להעלות את הפוטנציה של הכוחות שאיתם אנחנו עובדים, בדיוק כמו שחקלאי כן. יודע לקטוף את הפירות שהם הכי בשלים. אז בהתאם לדברים שאותם אנחנו רוצים לעשות, יצירה של השקה ותיאום עם האנרגיות במערכת שבה אנחנו חיים, מאפשרת זמה והלימה יותר נכונה של התהליכים האלה. ואיתם אפשר להעצים דברים ולרפות דברים. אבל העקרונות מאחורי זה גם עוזרים לנו להבין איך לעבוד עם מעברים אסטרולוגיים, לדוגמה. איך להצליח לפרק אינטנסיביות, לדוגמה, של איזשהו מעבר שמאתגר אותנו. ואני חושב שמיוחד בתקופה הזו, שאורנוס נכנס לשור, ושיש איזשהו צורך יותר חזק לחבר בין השמיים לאדמה, להיות הצינור. אז צריך קצת לרדת מהמזבח של האינטלקט, ולחזור קצת למרחב של הלב, למרחב של הבטן, לתחושות, לאיך האנרגיות האלה מקודדות ב-DNA שלנו, איך הן עוברות פילטרים שלנו. המחל שלנו בחיים, כן. יפה. אז בעצם האסטרולוגיה מראה לנו את המוזיקה השממית, ויכולה ללמד אותנו איך להאזין לה, אבל המאגיה מראה לנו איך לנגן איתה, ואיך לקחת חלק פעיל בתהליך היצירתי של חיינו. וכל התרבויות העתיקות, כמעט בלי יוצא מן הכלל, כל התרבויות העתיקות האלה, שאפו לשקף את השמיים בחיים שלהם, זה במבנים שלהם, שתמיד היה להם השתקפות עם גרמי השמיים, אם זה במבנים החברתיים, אגב, גם ביוון, אם זה בחיים הפרטיים של אנשים, וככה, כן, נקרא לזה לנקות את הדיסטורשן, ואת העיוות שנוצר מהאי-תאום עם הכוחות. מעניין. כלומר, ככל שהמפה שלי בעצם הייתה יותר בהלימה עם המציאות האישית שלי, ככה נחשבתי לאדם מקויל, ושמסוגל לבטא את הצדדים הגבוהים יותר שלו. של מה שהוא קיבל. כן, ובתוך זה קיימים הרבה מאוד רבדים, רעיונים וקוסמולוגים שאפשר להיכנס אליהם עכשיו. כן. אבל אני חושב שזה צו השעה, ואני חושב שאנחנו לא מסונכרנים אפילו עם המחזורים הכי טבעיים ובסיסיים של חיינו. אנחנו לא מסונכרנים עם השמש, לדוגמה. ואין דבר שמשפיע עלינו יותר מהשמש. כן. זאת אומרת, אנחנו חייבים לה כל שנייה של חיים, אנחנו זקוקים לאור שלה, אתה יודע, לגוף, לנפש. לגמרי. אבל לא הרבה איתנו מתואמים איתה, ולא עם המחבור של הירח. אני לצערי לא אוכל להיות בסדנה הספציפית הזאת, כי אני טס לראות לקוחות ביוון, אבל מי שרוצה או רוצים להצטרף, כמובן אנשים שיש להם כבר ידע אסטרולוגי, מאוד נרחב, אבל צריך להיות ידע אסטרולוגי. איך נרשמים לסדנה הזאת בסוף שבוע הבא? יוצרים איתי קשר. מה מספר הטלפון שלך? הטלפון הוא 0528-500-797. 500-797. מצוין, אז הנה לכם, אני ממליץ בחום. בוא נעבור לדבר על השמיים, כי הזמן שלנו קצר. אנחנו נכנסים לשבוע שהוא בסך הכל שבוע די טוב, אין איזה דברים ענקיים ומאוד מאוד תזזיתיים בשמיים. יש לנו בסוף השבוע את הצמידות של ונוס והירח, יש לנו גם את ונוס שבאותו הזמן תעמוד במשולש לשבתאי, אולי יעניק קצת יציבות ואורח חיים אסטרטגי להפכפכות שחווינו עם הוונוס אורנוס בשבועות האחרונים, ומרקורי גם יעמוד במרובה לנפטון.
באמצע השבוע, לא, ב-30 לחודש. כן. שזה זמן שאני חושב שאנחנו צריכים לשים לב להחלטות שלנו, יש יותר מקום לטעויות בזמן הזה. אנחנו יכולים אולי להחליט ממקום שהוא רגשי מדי, אולי להיסחף בצורה שהיא לא מחושבת, אחרי אחרים. באופן כללי, כשאתה מסתכל על השבוע הזה, מה אתה רואה ומה אתה אומר? אולי אתה יכול גם לפתוח את הפריים, לדבר על התקופה באופן כללי. אז בואו ננסה לפתוח טיפה את הפריים. יש לנו כרגע בתוך נסיגה גם של יופיטר, גם של שבתאי, גם של פלוטו. אז כבר הטיטנים האלה נותנים איזשהו סחף שקצת, הייתי אומר, משהה דברים מסוימים שקשורים לייצוגים שלהם. זאת אומרת, לדוגמה, בהקשרים של יופיטר, ההתרחבות החוצה יכולה קצת, נקרא לזה, לסוג פנימה, וכן יש פה איזושהי הליכה אחורה, שמבחינה אסטרולוגית יכולה לתאר איזשהו צורך לחזור קצת על דברים, ולחשוב מחדש. לחשוב מחדש על תהליכים, וקצת... במקרה הזה של יופיטר, אני מגדיר את זה תמיד כירידה לשם עלייה. כלומר, אנחנו צריכים לרדת לבור קצת בשביל להיות נסיכי מצרים. אנחנו חייבים לחזור אחורה, לעשות בדק ביי, כי רק דרך זה תגיע באמת ההתרחבות המיוחלת כשהוא יחזור לנו הקדימה. כן, כן, כן. אני חושב שבהקשר של שבתאי יש פה משהו מאוד מאוד חזק עבור כולנו כקולקטיב. גם בגלל הצמידות פלוטו על הזנב. אז אני חושב שכל מה שקורה עכשיו בהקשר של שבתאי הוא קצת הכנה לצמידות שהולכת להיות פחות או יותר במרץ שנה הבאה. כי שבתאי עכשיו מאוד מאוד קרוב לפלוטו, עם משהו כמו 3 מעלות הפרש. כן. אבל התהליך המעניין שקורה, זה ששבתאי נסוג, ובגלל שהוא צמוד לזנב דרקון, וזנב דרקון בעצמו בנסיגה, הולך אחורה בגלגל, כן. אז השתיים נסוגים ביחד, ונשארים באותה מעלה עד אוקטובר. מטורף. זאת אומרת, הם עכשיו ב-20 מעלות גדי, הם יגיעו ל-13, ורק אז יתחילו להיפרד. זאת אומרת, אני לא זוכר מתי ראיתי דבר כזה... בשמיים, שיש מה זה אומר לך, כאסטרולוג, כמטפל, מה זה אומר לך בצורה, במובן הציבורי ובמובן האישי עבור בני אדם? אני רק יכול לדבר בסיסמאות מאוד כלליות כרגע, גם מקוצר הזמן וגם מהאוניברסליות של האירוע. כן. שיש משהו בזנב, במסורת, שהטענה היא שהזנב מצמצם, או מוציא, מנקז אנרגיה מתוך המערכת. קצת כמו איזה שואב אבק כזה. כן. הוא גם מראה סוג של עבר קולקטיבי אולי מהבחינה הזו. כן. שהוא צמוד לשבתאי, ושבתאי עצמו בנסיגה, אז יש איזושהי, הייתי אומר, ניקוז, והתפוררות מסוימת של מבנים, חוקים, קודים, וכל מיני דברים שתוחמים אותנו כקולקטיב, שקשורים בעצם להיררכיה, למערכות של החוק, שקשורים למבנים של חיינו, גם ברמה הפסיכולוגית, גם ברמה הנסיבתית. אני חושב שכל התהליך הזה נועד קצת לנקז, לפרק, ולהקשות דווקא על ההתגבשות המחודשת של הדברים האלה, לפני שהם קצת מנקזים מכל מה שלא עובד. אז אני רואה כאילו שבתאי לא מצליח עכשיו לגמרי להכניע את הדברים שהוא היה רוצה, ושחלק מהתנועה היא כמו dismemberment, היא סוג של... פירוק לעצמים, פירוק הגוף לעצמים, אז בעצם... כאילו האנרגיה נלקחת משם כרגע, ובוא נגיד שהפוטנציאל הגבוה יותר של זה, זה שההתפרקות הזו במרכאות תביא איזושהי בנייה מחודשת שהיא חיובית יותר. עמוקה יותר, עוצמתית יותר. על אף שהצמידות בין שבתאי ופלוטו בהיסטוריה כמעט שלעולם לא הייתה חיובית במיוחד, במיוחד למדינת ישראל, כמעט כל מלחמות ישראל
הם תחת איזשהו צירוף של פלוטו ושבתאי. מלחמת העצמאות זה היה צמידות. נכון, מחזורי פלוטו שבתאי מאוד משפיעים על מדינת ישראל. מוריס ואני כתבנו כתבה על זה לוויינט לפני המון שנים, והראינו בעצם איך כל המבצעים והמלחמות, כולל גם הקמת אש"ף, הכל, כולל הכרזת המדינה, כולל הכרזת הרצל, כולל היום הולדת של הרצל, כל הדברים האלה הם חלק ממחזור. אגב, אסון התאומים היה במולות, בעצם במולות שקדמה לצמידות הזו. כן. אז הרבה מהתסיסה העולמית לכפייה ושליטה ויצירת גבולות וכל התמה של האח הגדול קצת, נכנסת לצורך של פלוטו ושבתאי לאגור יותר ויותר כוח ופחות ופחות ידיים, וזה נראה שאנשים בקצה של הפירמידה מאוד מנסים להילחם כדי לשמור על המבנים כפי שהם. כן, אבל זה קצת מתפורר, ובתקווה ייפול להם מבין הידיים. כן, כן. אז תראה, זה מאוד זה לאיך ש... זה מאוד דומה לאיך שאני מפרש את זה, שזה באמת זמן, קודם כל שהוא סופר קרמטי, אנחנו נוגעים בהרבה נקודות שאנחנו לא סיימנו איתם מבחינה קרמטית, לא גמרנו איתם, אנחנו צריכים להתבגר בהם ולהתיישר בהם. הדרך הזאת היא רצופת קשיים ועבודה עם הצל שלנו, עם השדים שלנו, עם המקומות הפחות עוצמתיים שלנו, ולעבור מעליהם, לעבור איזושהי טרנספורמציה. ובאמת הזמן הזה היה מאוד טרנספורמטיבי ומאוד לא קל, הרבה פעמים למדינת ישראל, כאשר אנחנו באמת רואים גם כן שלקראת הקיץ כבר דברים מאוד מתחממים, יש מולות של מרס, מאדים, כוכב המלחמה, היוזמה, האנרגיה הזכרית, אל מול אותו שבתאי פלוטו על הזנב, הוא יושב עלו הראש דרקון, זה זמן שיכול להיות מאוד נפיץ, מאוד. אלימות מלחמתית או כל מיני דברים כאלה שלא נדע, ובכלל, כמו שאמרת, זה נשאר איתנו בעצם עד מרץ שנה הבאה. בעיקרון, אני מאוד מקווה שהזמן הזה דווקא יוכיח את עצמו ברטרוספקטיבה מאוד חיובי למדינת ישראל. יכול להיות, יכול להיות. בצורה שאולי תשנה דברים. אבל לא אומר שאני חושש להיות פה לאורך כל התקופה הזאת. אני חושב שכולנו גם מרגישים איזושהי סכנה ואיזשהו חשש. כולנו מרגישים שמשהו מריח לא בסדר, אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה. יש איזושהי גופה שלך בראש בארון, ואנחנו לא מוצאים אותה. כן, חשוב גם להדגיש שאנשים לא התחילו לבנות תסריטים אפוקליפטיים. אפוקליפטיים, ברור. זה לאו דווקא אומר שתהיה מלחמה או משהו כזה. מדובר על שינוי במבנה הכוח, הכלכלה, הגיאופוליטיקה. ותמיד השינוי הזה הוא מקוטב. תמיד יהיו את אלה שייצגו את הפלוטוקרטיה, את בעלי ההון, את אלה שמנסים לשמור על השליטה. והצד השני זה הכוח והרצון של העם לפורר את המבנים שנכפים עליו, כן. ולוקחים לו את החופש. לגמרי. שזה תהליך שכבר עם המרובע אורנוס פלוטו, אתה יודע, התחיל לבעבע. נכון. ואולי שווה לציין גם שהמולות הזו שציינת, של מאדים, מגיעה ממזל סרטן, מאדים נכנס לא מזמן למזל סרטן, ומאדים בסרטן הוא, כאילו האש הלוחמנית שלו היא קצת הופכת מימית, הוא נהיה מאוד חשוף ורגיש, כן. ופגיע, ובגלל זה הוא יותר מתגונן, בגלל התחושה של האיום, כי מבחינה אסטרולוגית מאדים כאילו מאבד את הזהות שלו, הוא מפסיק להיות מאצ'ו שם. כן. מידה מסוימת הייתי אומר שצריך לדעת להתמסר קצת לצד הנשי הזה טיפה, להרפוא. לגמרי, ואז הוא יכול להיות אמזונה. נכון, ואז הוא באמת יודע להגן על המשפחה שלו, הוא באמת יודע לא לתקוף לפני שהוא באמת מאוים, רק כי הוא חסר ביטחון. אבל אני בטוח שברמה האישית והבין אישית אנחנו נרגיש קצת את המטענים, את העלבויות, את הברוגז, את כל המקומות האלה שמאדים בסרטן יכול להציף לגמרי. ולבעבע.
לגמרי. אנחנו כולנו הופכים להיות יותר ילדותיים עם הרגשות שלנו, עם הצרכים הרגשיים שלנו, עם המאהבים והרצונות שלנו, עם היצרים שלנו, בכלל עם הצורך שלנו להיות עצמנו, ולעשות פעולות שמוכיחות לנו שאנחנו נאמנים לאמת האישית הזאת, לדרך האישית הזאת, והרבה יותר פגיעים, ולכן גם ריאקציונרים רגשית. המלודרמה או הדרמה ממש יכולה להיות משהו שיאפיין את החודש וחצי הקרובים, ובאופן כללי, אני גם הזהרתי בסרטון הקודם, אחד מהתכונות של מרס וסרטן זה להפנים רגשות, במקום להוציא אותם. ואז יכול להיות פה משהו שהוא קצת פאסיב אגרסיב, ושחס וחלילה חס שלום, יוצא גם בבעיות בריאות וגם בבעיות עם הקרובים לנו ביותר. צריך להיזהר לא להיות אלימים או כועסים כלפי בני המשפחה גם. יפה. אז באמת לקראת סוף החודש, שזה הזמן של הסדנה, יש לנו באמת צירופים מאוד יפים, את הירח ונוס בשור, ונוס משושלת. מה הזמן הזה טוב, מיכאל? תגיד למה הוא טוב. אנשים שצופים בזה בבית עכשיו, מה טוב הוונוס ירח הזה בשור? מה הם צריכים לעשות בבית כשזה קורה בשמיים? תראה, הרעיון המאגי מתאר את ה... את ה... את ה... את היכולת לחכות את השמיים, ליצור מימזיס, זאת אומרת, ליצור מחלים יותר מדויקים, להביע את האיכויות שמודגשות בשמיים. במקרה הזה, האיכויות שמודגשות זה החיבור לחושים, לגוף, לעיקרון העונג, לעיקרון ההרמוניה בין אישית, האהבה, תחושת הביטחון, הסיפוק, אז כן, יש מקום קצת לחגוג את זה, להיפתח לזה, לאכול אוכל טוב, להיות באווירה נעימה, ליזום דברים שמחזקים קשרים בין אישיים, לחגוג את האהבה של הקשר הרומנטי, אם אתם בזוגיות. את הקרבה, את האינטימיות, את תחושת השייכות והבית. כן, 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 אז זה זמן טוב מאוד, להתחיל דברים כאלה, לנטוע דברים כאלה, להתחבר לממדים האלה. ונוס בשור היא גם טובה לכספים, נכון? היא טובה, טובה בעצם ליצירה של עושר חומרי בעין. אז באמת אם אנחנו רוצים להתרכז בממד הזה, בממד של שפע, יכול להיות שלא רק מערכת היחסים היא כרגע משהו שמשחק תפקיד בחיים. נכון. איך היית עושה, למשל, אני לא... למשל, ואני לא יכול... אני אהיה ביוון בזמן הסדנה שלך. מה אני יכול לעשות בזמן הזה כדי לעשות איזשהו מיקוד עצמי, איזשהו טקס עצמי עם עצמי? אנחנו מדברים בעצם על שבת בלילה, הראשון לחודש, בערך בשעה 11 בלילה. כן, אני ממליץ לא רק להתמקד בצמידות המדויקת, אלא בכל הסוף שבוע, התהליך של ההיצמדות של הירח... כן. אז הייתי מקדיש את הסוף שבוע לדברים בעלי האיכויות האלה. דברים שיוצרים ערך, סיפוק ואהבה בחיים שלנו. כן, הייתי מזמן בצורה מוחשית ופסיכולוגית תחושה של איזושהי נוחות והרפאיה ונעימות. אם אתה אמן, אז למשל... כן, להשקיע אנרגיה באיזושהי יצירה אומנותית יכול להיות השתקפות מאוד יפה לזה. אם אתה רוצה לזמן קצת יותר שפע ומשאבים לחייך, אז כמובן אפשר, אתה יודע, לזרוע דברים שיכולים לעורר את זה סביב הזמן הזה. מצוין. הייתי אומר שברמה היותר נפשית, באמת אפשר לעשות סוג של מדיטציה, להעצים את הפוטנציה של האנרגיה הזו בצורה מודעת. כי לפעמים יש דברים ואנחנו לא מספיק יוצרים את הקשר המודע, אנחנו לא מספיק מעצימים את את העיקרון הזה בחיינו. יפה. אז האסטרולוגיה עוזרת לנו... מתקשרים בעצם חזרה למאגיה. כן, זה בדיוק זה. ברגע שאתה יודע מה קורה, אז אתה יכול להיות שותף יותר פעיל ולהעצים את הקשר הזה. ולהוריד אותה לעולם לצורה. על ידי כוונה אישית. בעצם המאגיה מבשבילי, אם בהגדרה הפשוטה והרחבה ביותר שלה, היא איזושהי טקסיות
שמאפשרת לי לכוון את עצמי ואת המודעות שלי, את הרטט שלי, לצליל או ויברציה נכונה מבחינתי. נכון, נכון, נכון. ובגלל זה השלבים הראשונים הם באמת לדעת להאזין לויברציות האלה. כן. ואז להשתתף ולייצר אותם במודע. מיכל, אני רוצה להוסיף עוד נדבך אחד, בעצם לצמידות הזאת של ונוס והירח, ובכלל המעברים הוונוסיאנים השבוע, כי השבוע גם יש צמידות בין אלת הבריאות, האיג'יה, אלת ההיגיינה, לבין ונוס. זה קרה אחרי שאורנוס, אני חושב היה צמוד אליה בעבר, לא, סליחה, מרקורי היה צמוד אליה, וזה זמן מצוין להחליט החלטות בנושא בריאות, לשנות תזונה, להפסיק לעשן, החלטות כאלה שהן טובות לגוף. ונוס גם מדברת על הגוף שלנו, מדברת על הקשר שלנו עם החומר, והחומר הראשון שאנחנו נפגשים פה, בממד הזה, שנפגשנו בו בממד הזה, הוא הגוף שלנו, הנשמה ירדה לתוך הגוף, זה החומר הראשון שהיה שלה. לכן זה זמן מעולה גם כן כדי באמת לאמץ שינויים. לאמץ שינויים שיעשו את החיים שלנו על כל הרבדים שלהם, הפיזיולוגיים, הרגשיים והמנטליים, לבריאים יותר, להיגיינים יותר. כן, כן, אני מסכים עם זה, כי באמת הצד השני של ונוס, לפעמים, זה קצת התמכרות לעונג ותענוגות, ברמה שיכולה להיות על חשבון הבריאות, ובגלל זה חלק מההתכווננות זה לממדים קצת יותר אציליים, נקרא לזה, בהקשרים אפילו אלכימיים, אתה יודע, החומר האצילי, לזקק את את האיכויות הגבוהות, ולדעת להשאיר את הביטויים שפחות משרתים אותנו. אז אני חושב שחלק מהחיבור עם החושים שוונוס תעצים, באמת יכול להיות קשור לניהול יותר טוב, יותר הרמוני של הגוף, ותחזוק הבריאות בצורה שהיא יותר נעימה ומטפחת. אני חושב שהצד השני ששווה רק להזכיר, אני יודע שהזמן שלנו קצר, אבל לא דיברנו על העובדה שהשמש עוברת לתאומים, ומרקורי יהיה בתאומים. יפה. ואני חושב שזה נותן לנו עוד משקל, חשוב לתקופה הזאת. הם נכנסים בצמידות, בקזימי, אל תאומים, הצמידות תהיה באחד מעלת תאומים בעצם השבוע, אבל אנחנו מדברים על שבוע הבא, כן. נכון, אז פה יש לנו משקל מאוד מאוד חזק בצד היותר מנטלי-אינטלקטואלי, ושם הולך להיות לנו הירח החדש הקרוב. אז אני רואה את זה קצת כאילו שתי המשקלים האלה כן יכולים לבוא לידי איזון לקראת סוף החודש הזה, שמצד אחד זה הרגליים באדמה וההשתרשות בחושים בגוף ובצרכים הפיזיים, ומצד שני היכולת האינטלקטואלית לניסוחים גבוהים ולרצון לביטוי מילולי. יש לנו גם באיזשהו שלב לקראת סוף החודש מולות בין מרקורי ליופיטר. נכון. נכון, מולות שעוד פעם בעצם מתרחשת, ובעצם בזמן הזה, אני תמיד אומר למאזינים, תיזהרו לא להגיד יותר מדי, לא להיות אקסטרווגנדים מדי עם הרעיונות שלכם והמילים שלכם, או עם הצעדים שלכם. מה אתה אומר על זה? מה אתה מוסיף לנו? אני אומר שכל הדברים האלה נכונים, ויש הרבה מאוד, אתה יודע, פוטנציאלים לכל צירוף, אבל אולי הדבר המהותי, בגלל שמרקורי מאוד חזק בתאומים, ויופיטר מאוד חזק בקשה, כן. אז המולות הזו לדעתי תחזק מאוד את המולות הטבעית שיש בין השתיים האלה, שזה קצת הפרטים אל מול המכלול, נקרא לזה האינטלקט המדעי יותר, אל מול הדחף, האינטגרציה. החברה המודרנית, החילונית, אל מול האמונית הדתית, כן. הטבעית. זה קצת כמו מאבק בין, אתה יודע, בין אנשי דת לאנשי מדע. כן. שזה משהו שאני הייתי רוצה טיפה בסדנה לגשר, זאת אומרת, כן ליצור איזשהו ממד ששתיהם עובדים ביחד, כי אנחנו גם צריכים את האינטלקט מן הסתם, אבל האינטלקט לבד הוא לא מספיק, ואנחנו צריכים לדעת לעבוד את עצמנו בחוויה שהיא יותר רגשית, ואיזושהי תבונה שלא רק מגיעה מהיכולת שלנו לנסח ולהגדיר דברים,
לא רק מהצד הקוגניטיבי. כן. יפה. מיכאל, אני עובר פה על השבוע, אני רק רוצה לראות אם יש עוד משהו שאני רוצה להגיד לצופים. תראו, יש משהו אחד שאני רוצה להזכיר, ה-29 לחודש, יום רביעי, הוא יכול להיות יום רגיש, יש מרובע בין הירח למרס, והירח גם נצמד לחירון שמרובע למרס בזמן הזה. להיזהר, לא לפעול מתוך המקום הפגוע שלי, בטח ובטח לא לפגוע בגלל זה באחרים. אלה זמנים שאני יכול להיות קצת האויב הכי גדול של עצמי, ולעשות דברים שהם אולי לא הכי חיוביים עבורי באמת בטווח הארוך, בגלל הכייסים, בגלל הפגיעות, בגלל רגשות כועסים או כואבים בפתוחי, שמניעים אותי וצריך לשים לב לזה. וגם ה-29-30 הם לא הימים הכי טובים להחלטות ארוכות טווח, מרקורי יהיה במרובה לנפטון בזמן הזה, ועדיף לחכות באמת כמה ימים, גם אחרי המולות הזאת שמתרחשת ביום שישי, ב-31 לחודש שדיברנו עליה, בין מרקורי לבין יופיטר. ונוס, כוכב האהבה והסיפוק שדיברנו עליו כל כך הרבה, שנצמד לירח ביום שבת, ביום שישי מקבל משולש משבתאי, אולי זה יעניק לו קצת יציבות ובגרות ואורך רוח, אחרי הצמידות לאורנוס בשבועות האחרונים. יש לך עוד מה להוסיף, מיכאל? אולי רק להגיד שהמרובע במרקורי לנפטון, קצת ממשיך את המגמה של הצמידות שהייתה ביניהם, הצמידות מאוד מאוד ארוכה, שהוא נסג במזל דגים. נכון. הנסיגה חצי טראומטית הזו. אמרי, טראומטית. לפחות להרבה מלקוחותיי, וגם לי לא הייתה פשוטה. כן. אז המרובע הזה, אני חושב, יזכיר חלק מהתמות שהיו שם. וכמובן שיש בו את הצד היותר כזה מפזר ואשלייתי, אבל הצד השני הוא גם לדעת לפעמים באמת להרפות. כן. אובר אנליזה ואובר הניסיון להגדיר דברים ממילים, אני חושב שזה חלק מה... להבין גם כן שאין לי יד ודבר בהכל, אני לא יכולה לשלוט בהכל, אני לא יכול לשלוט בכולם. כן, כן, כן. ובאמת שהאינפורמציה שאולי נקבל באותו זמן היא לא מאוד מהימנה, או קצת יוצאת מפרופורציה, כן. או היא, כן, יש בה הרבה אשן ותשטוש, כן. אבל בזמן שמרקורי יתחיל לעשות משולש לשבתאי, אז הדברים יהיו באמת יותר קונקרטיים, ויותר ברורים ומדויקים, שזה יהיה בהמשך החודש. נו, וכולנו מחכים לזה ומצפים לזה, ובנימה אופטימית זו, אלא אם כן יש לך עוד מה להוסיף, מיכאל, אני רוצה... לא, תמיד יש לי מה להוסיף, אבל נראה לי זה מספיק להפעם. נכון. אני חושב על הצופים בבית, ואני אומר לך תודה שוב שהצטרפת אליי כאן, חברים, אני ממליץ מאוד בחום על מיכאל, גם ללימודים של אסטרולוגיה עתיקה, גם לאחיות של טכניקות עתיקות, וגם למאגיה אסטרולוגית. אחד מהמורים הטובים שיש לנו בארץ, תתחברו אליו. והמון בהצלחה שיהיה לך. תודה. המון בהצלחה שיהיה לי, אם אתם רוצים, אם אין לכם ידע אסטרולוגי, ואתם מעוניינים ללמוד את הבסיס, כמו שצריך, מתחילה קבוצה בראשון לספטמבר, אני חושב שיש עדיין הנחה לנרשמים מהר, אני אולי אעריך אותה עד סוף החודש, ואחרי זה המחיר עולה. אז זה הזמן להירשם וללמוד, ומיכאל, תהנו במדבר, ותודה שבאת, ונתראה. תודה רבה, בועז, תודה על האירוח. להתראות, תודה. להתראות כולם, ביי ביי.